משנה א', אלו כלים מצילין בצמית פתיל. כלי גללים, כלי אבנים, כלי אדמה, כלי חרס, וכלי נטר, עצמות הדג ואורו, עצמות חיה שבים ואורה, וכלי עץ התאורים, מצילים בין מפיהם, בין מצידיהן, בין יושבין על שוליהן, בין מוטין על צידיהן, היו כפואים על פיהם, מצילים כל שתחתיהן עד התהום. רבי אליעזר מטמא, על הכל מצילין חוץ מכלי חרס, שאינו מציל אלא על האוכלים ועל המשקים ועל כלי חרס. באור משנה א', אלו כלים שמצילין בצמית פתיל, על מה שבתוכם מלהיטמא כשהם באוהל המת. כלי גללים, כלים שנעשו מגללי בקר, כלי אבנים, כלי אדמה שנעשו מטיט ולא נצרפו בכבשן, כל כלים הללו אינם מקבלים טומאה כלל, ולפיכך מצילים הם בצמית פתיל על מה שבתוכם. כלי חרס וכלי נטר שדינם ככלי חרס שאינם מקבלים טומאה מגביהם, עצמות הדג ואורו, כלים הנעשים מעצמות הדג או מאורו, עצמות חיה שבים ואורה, כלים הנעשים מעצמות חיה שבים או מאורה, שכלים אלו אינם מקבלים טומאה, וכלי עץ התאורים, אלו שאינם מקבלים טומאה, כגון כלים גדולים המחזיקים 40 שאה בלח, ואלו שנפחם, הנפח שלהם הוא אמה על אמה ברום 3 אמות, שהועיל ואין אדם יכול לטלטלם כשהם מלאים, אינם מקבלים טומאה, שחכמים דרשו שאין כלי מקבל טומאה, אלא כשהוא דומה לסק המטלטל מלא וריקן. ויש מפרשים כגון פשוטי כלי עץ המשמשים מכסה לכלים כמו שנמנו לאל. כל הכלים הללו מצילים בצמית פתיל, בין מפיהם שהצמית פתיל על פיהם, בין מצידיהן שניקבו בצידיהם וכיפום בצמית פתיל, בין יושבים על שוליהן, על תחתיהם, בין מוטין על צידיהן, אם היו באוהל המת, הרי הם מצילים על מה שבתוכם מן הטומאה, היו כפואים על פיהן, ומריח את פיהם בטיט על הקרקע, מצילים כל שתחתיהן עד התאום, על כל הנמצא בקרקע שמתחתיהם, היינו בין על הדברים שבחלל הכלי, ובין על מה שבתוך הקרקע מתחת לכלי עד התאום. רבי אליעזר מטמא שלדעתו כלי כפוי על פיו אינו מציל, אף שהוא ממורח למטה בקרקע, שנאמר צמיד פתיל עליו, ולא על גבי צמיד פתיל, ואין על הלכה כרבי אליעזר. על הכל מצילין, כל הכלים הללו שנמנו במשנתנו מצילים בצמית פתיל על כל מה שבתוכם, בין על אוכלים ומשקים, בין על בגדים, בין על כלי חרס, בין על כלי שטף, היינו כלים שיש להם טהורה במקווה, חוץ מכלי חרס המוקף צמית פתיל שאינו מציל אלא על האוכלים ועל המשקים, ועל כלי חרס שבתוכו היינו על דברים שאין להם טהורה במקווה, אבל לא על דברים שיש להם טהורה במקווה, כגון כלי מתכת ובגדים מגזירת חכמים, שמא יבוא חבר לשאול אותם מעם הארץ, כמו שבארנו לאל, ובשנה זו נשנתה לאחר שחזרו בית הלל להורות כבית שמי. משנה ב', במה מקיפים? בסיד ובגפסיס, בזפת ובשעבה, בטיט ובצועה, בחומר ובחרסית ובכל דבר המתמרח. אין מקיפים לא בעץ ולא באופרת, מפני שהוא פתיל ואינו צמיד. אין מקיפין לא בדבלה שמנה ולא בבצק שנילוש במי פירות, שלא יביאנו לידי פסול ומקיף הציל. ביאור משנה ב', במה מקיפים? במה סותמים פי הכלי או מחברים את הכיסוי
לכלי, שיהיה נחשב צמיד פתיל. בסיד ובגבסיס ובגבס ובזפת ובשעבה, בטיט ובצועה, בחומר, שזה טיט עווה, חומר זה טיט עווה, ובחרסית, מן טיט מאפר שעושים ממנו כלי חרס. ברמלדת רוב המפרשים חרסית היינו חרס קטוש שגבלו במים, ובכל דבר המתמרח ונדבק בו הכיסוי לכלי, אין מקיפים, לא בעץ, בבדיל ולא באופרת, מפני שהוא, זאת אומרת, בבעץ זה בבדיל, ולא באופרת, מפני שהוא פתיל וכיסוי, ואינו צמיד, אינו מתחבר ומדבק יפה לכלי. אין מקיפין, לא בדבלה שמנה, ולא בבצק שנילוש, במי פירות, אף על פי שלא הוכשרו לקבל תומעה, וחוצצים מפני התומעה. מכל מקום לכתחילה, אין מקיפים בהם. שלא יביאנו לידי פסול, כלומר שלא יביא את הכלי המוקף בהם ואת מה שבתוכו לידי תומעה, לפי שיש לחוש שמה יפלו על הדבלה ועל הבצק משקים המכשירים אותם לקבל תומעה, והרי אין דבר תמה מציל. וכותב הרמב״ם שמשנתנו סוברת כי אסור לגרום תומעה לחולין שבארץ ישראל. אם הקיף בדבלה או בבצק שלא הוכשרו לקבל תומעה, הציל בדיעבד משום צמית פתיל. משנה ג' מגופת החבית המחולחלת ואינה נשמטת, רבי יהודה אומר מצלת, וחכמים אומרים אינה מצלת. היה בית עץ בשלה שוקע בתוכה, השרץ בתוכה, החבית תמאה, השרץ בחבית או חלין שבתוכה תמאים. מגופת החבית המחולחלת, באור משנה ג', מגופת החבית המחולחלת המתנדנדת שאינה מהודקת לחבית ואינה נשמטת, אבל אינה נופלת מפי החבית. רבי יהודה אומר מצלת שהועיל ואינה נשמטת, הרי חשובה צמית פתיל, וחכמים אומרים אינה מצלת שהועיל ומתנדנדת ואינה מהודקת לחבית, אינה צמית פתיל. היה בית אצבע שלה, השקע שבמגופה, שמכניסים שם את האצבע כדי לאחוז במגופה, שוקע בתוכה, בתוך המגופה ונכנס לתוך החבית, השרץ בתוכה, היינו בתוך בית האצבע של המגופה, החבית תמאה, כאילו היה שרץ בתוך אוויר החבית, שהוהיל ובית האצבע שוקע לתוך החבית, אווירו חשוב, כי אוויר החבית. השרץ בחבית, אם היה שרץ בחבית או חלין שבתוכה, שבתוך בית האצבע, תמאים, כאילו היו בתוך החבית, שכן המגופה היא חלק של החבית, ואינה כלי להציל את האוכלים שבבית האצבע שלה משום תוך תוכו. משנה ד', הכדור והפקעת של גמי שניתנן על פי החבית. אם מרח מן הצדדין לא הציל, עד שימרח מלמעלן ומלמטן. וכן במטלית של בגד, הייתה של נייר או של אור וכשרה במשחה, אם מרח מן הצדדין הציל. באור משנה ד', הכדור והפקעת של גמי של קני גומה שנתנן על פי החבית, אם מרח מן הצדדין במקום שהם נוגעים בחבית, לא הציל בצמית פתיל, מפני שנשארו בכדור או בפקעת נקבים, עד שימרח על פני הכדור והפקעת עצמם. מלמעלן ומלמטן, כדי שיסתמו כל נקביהם, ויש מפרשים או מלמעלן או מלמטן, שרעף בכגון זה מסתמים כל הנקבים, וכן במטלית של בגד שקרחה על פי הכלי, וכגון שאין בשיעור לקבלת תומעה, הועיל ויש נקבים בהריג, אינה מצילה עד שימרח כולה.
הייתה מטלית של נייר או של אור, וכשרה במשחה בחוט מסביב לשפת פי הכלי, עם מרח מן הצדדים נוסף על הקשירה, הציל בצמיד פתיל, ואינו צריך למורחה כולה לפי שאין בה נקבים. משנה ה', חבית שנתקלפה והזפת שלה עומדת, וכן כבוטים של מוריאס שגפתן עם השפה, רבי יהודה אומר, אינם מצילין, וחכמים אומרים, מצילין. ביאור משנה ה', חבית זפותה, זפותה מבפנים, שנתקלפה, שנקלף ממנה עתית מבחוץ, והזפת שלה עומדת, והזפת שמבפנים החבית קיימת, וסותמת את החבית במקום שנקלף עתית, וכן כבוטים מיני קנקנים של מוריאס, שנוהגים לתת לתוכה מוריאס, היינו ציר דגים כבושים, שגפתן, ויש גורסים שגפסן, כלומר שהקיפם בגפסיס, היינו בגבס, עם השפה, למטה משפת הכלי, ונמצא הכיסוי בתוך הכלי, ושפת הכלי בולטת לחוץ סביב הכיסוי, ונקט דין זה בקבותיים, משום שיש להם למטה מן השפה מסגרת סביב, ונוח לעשות בהם צמיד פתיל על המסגרת מבפנים. רבי יהודה אומר, אינם מצילין, לפי שכתוב צמיד פתיל עליו, ולא צמיד פתיל מתוכו. וחכמים אומרים מצילין, שאף צמיד פתיל מתוכו מועיל להציל, והלכה כחכמים. משנה וב, חבית שנקבה וסתמוה שמרים הצילוה, פקקה בזמורה עד שימרח מן הצדדים, היו שתיים עד שימרח מן הצדדים, ובין זמורה לחברתה, נסר שהוא נתון על פי התנור, אם מרח מן הצדדים הציל, היו שניים עד שימרח מן הצדדים, ובין נסר לחברו, עשען בסימין או בשוגמין, אינו צריך למרח מן האמצע. באור משנה וב, חבית המוקפת צמיד פתיל שנקבה מצידה וסתמוה שמרים, וסתמו שמרים את הנגב, הצילוה כדעת חכמים במשנה הקודמת, שאף צמיד פתיל מבפנים מועיל, פקקה סתם את הנקב בזמורה, בענף אינה מצילה עד שימרח מן הצדדים, סביב לזמורה, אבל על הזמורה עצמה אינו צריך למורח. היו שתיים, סתם את הנקב בשתי זמורות, אינן מצילות עד שימרח מן הצדדים, ובין זמורה לחברתה, שיש רווח ביניהן. נסר שהוא פשוטי כלי עץ ואינו מקבל טומאה, שהוא נתון על פי התנור לסותמו, אם מרח מן הצדדים סביב שפת התנור הציל בצמית פתיל. היו שניים שנתן על פי התנור שני נסרים, אינם מצילים עד שימרח מן הצדדים, ובין נסר לחברו, שהרי יש סדק ביניהם. הסען בסינין חיבר את שני הנסרים בשיני עץ, שעשה שקעים מקבילים בעובים ותקע בהם שבבים העשויים בצורת שיניים או מסמרים, והדק על ידם, והדק על ידם את הנסרים זה לזה, או בשוגמין שעשה בנסר אחד בליטות ובנסר שני עשה כנגדן חריצים מתאימים, ושילב את הנסרים זה לזה, ויש מפרשים עשען בסינין שנתן בנסר לנסר קליפות דקות של סנה, כמו שאנו נותנים בשולי חביות של עץ נאורת של פשטן, או בשוגמין שנתן ביניהם קליפות של שגמון, היינו שעם, אינו צריך למרח מן האמצע, ששני הנסרים מחוברים יפה כאילו הם נסר אחד. משנה זין, תנור ישן בתוך החדש, וסרידה על פי הישן, ניטה לישן וסרידה נופלת, הכל תמה, ואם לאו הכל טהור, חדש בתוך הישן, ושרידה על פי הישן, אם אין בה, אם בין חדש
לסרידה פותח טפח, כל שבחדש טהור. ביאור משנה זין, טהור תנור ישן בתוך החדש, בתוך התנור שעדיין לא הוסק ואינו מקבל טומאה. וסרידה כיסוי כמין ערבה על פי הישן, היינו על פי התנור הפנימי, ואין הסרידה ממורחת ביתית, ואין כאן צמית פתיל, ויש מוסיפים שמדובר כאן בחגון ששפת פיו של החדש ושפת פיו של הישן הן שוות, אבל יש גורסים בסרידה על פי החדש, היינו על פי התנור החיצון, והיא נשענת על פי הישן הפנימי, וכגון שהתנור הישן בולט קצת מחוץ להחדש, ניטל הישן וסרידה נופלת. אם כשינטל התנור הישן, תיפול הסרידה, שאין הסרידה רחבה, אלא כדי לחסות את הישן, הכל תמה, שהתנור הישן שהוא כלי אינו יכול להציל אלא בצמית פתיל, והרי אין עליו צמית פתיל, והתנור החדש שעדיין לא נעשה כלי יכול היה אמנם להציל על מה שבתוכו משום אוהל, אילו הסרידה הייתה נסמכת עליו והיה פיו מכוסה, שכן כל המציל משום אוהל אינו צריך לצמית פתיל, כמו שבארנו בהקדמה למשנתנו. אבל הועיל ואין הסרידה נסמכת עליו ונמצא פיו מגולה, הרי אינו יכול להציל משום אוהל, הילקח הכל תמה. ואם לאו, אם אין הסרידה נופלת כשניטל הישן, הכל טהור, שהתנור החדש המכוסה בסרידה מציל על כל מה שבתוכו, אף על התנור הישן משום אוהל. חדש בתוך הישן, היה תנור חדש בתוך התנור הישן, העומד באוהל המת, וסרידה על פי הישן, ותנור החיצון, אם ינתן תנור זה, לא תיפול הסרידה לתוך החדש, אלא על פיו, שכן פיו צר מפיו של הישן. אם אין בין חדש לסרידה פותח טפח, שאין גובה טפח בין הסרידה שעל התנור הישן לשפת התנור החדש, כל שבחדש טהור, שרואים את הסרידה כאילו היא מונחת על פי החדש, ולפיכך החדש מציל על כל מה שבתוכו משום אוהל. ברם, התנור הישן שבחוץ תמה, מאחר שאינו מוקף סמיד פתיל. משנחת, לפסין זו בתוך זו, וספתותיהן שוות, השרץ בעליונה או בתחתונה היא תמאה וכולן טהורות. היו בכונס משקה, השרץ בעליונה כולן תמאות, בתחתונה היא תמאה וכולן טהורות. השרץ בעליונה והתחתונה עודפת היא, והתחתונה תמאה, בעליונה והתחתונה עודפת, כל שיש במשקה תופח תמאה. ביאור משנחת, לפסין אלפסים היינו מחבטות של חרס, זו בתוך זו, ויש רווח בין אלפס לחברתה להניח שם אוכלים ומשקים. וספתותיהן שוות, שאין שפה אחת גבוהה מחברתה, השרץ בעליונה, היינו בפנימית, או בתחתונה, בחיצונית. היא תמאה, זו שהשרץ בתוכה תמאה, וכולן טהורות, וכל שאר האלפסים טהורות, וכן כל מה שבתוכן טהור, שאם השרץ בפנימית בעליונה, החיצוניות טהורות, לפי שהשרץ אינו בתוכן, אלא בתוך תוכן, ונאמר ויקרא, וכל כלי חרס אשר ייפול מהם אל תוכו, ודרשו אל תוכו ולא אל תוך תוכו. ואם השרץ בחיצונית, בתחתונה, הפנימיות טהורות, שאין כלים, מקבלים טומאה מעביר כלי חרס. והאוכלים והמשקים שבתוכן טהורים, לפי שהן בתוך תוכן,
ונאמר כל אשר בתוכו יטמא ודרשו בתוכו ולא בתוך תוכו. היו הילפסים נקובות בכונס משקה, נקבים שאפשר למשקה להיכנס בהם, וכבר שנינו שכלים העשויים בין לאוכלים ובין למשקים מטילים אותם לחומרה, שאם נקבו בכונס משקה, אמנם עדיין הם חשובים כלים לעניין זה, שבעצמם מקבלים טומאה, כדין הכלים העשויים לאוכלים בלבד, ששיעורם להיטהר, והוא במוציא זית, בנקב שדרכו יכול לצאת זית מהכלי, אולם אינם חשובים עוד כלים כדי להציל על מה שבתוכם, משום תוך תוכם, כדין הכלים העשויים למשקים בלבד, ששיעורם הוא בכונס משקה. וכיוון שהאלפסים מיוחדות לאוכלים ולמשקים, הרי דינן שבכונס משקה אינן מצילות על מה שבתוכן ולהפך. השרץ בעליונה בפנימית כולן תמהות, הפנימית תמהה, שהרי לא נקבה ומוציא זית אלא בכונס משקה בלבד, הולכים בה לחומרה, כשאינה בטלה לעניין קבלת טומאה מתורת כלי, והחיצוניות תמהות שהועיל ונקבה בכונס משקה, הולכים בה לחומרה, ששוב אינה חוצצת בפני השרת, שלא יתמה את החיצוניות משום תוך תוכן, אלא רואים את השרת כאילו מונח באווירה של כל אחת מהחיצוניות. בתחתונה, היה השרת באלפס החיצונית, היא תמאה, כמו שבארנו אתם לאל, שעדיין חשובה כלי וכולן תאורות, והאלפסים הפנימיות תאורות לפי שאין הטומאה באווירן, ואם הן חשובות כלים, הרי אין כלים מקבלים טומאה מעביר כלי חרף, ואם אינה חשובות כלים, הרי אינה מקבל טומאה כלל, ברם האוכלים והמשקים שבתוך הפנימיות תמאים, שהולכים לחומרה ואומרים שהפנימיות אינן חשובות כלים ואינן מצילות על האוכלים והמשקים משום תוך תוכן. אמנם המשקים שנטמאו אינם חוזרים ומטמאים אותן, האלפסים שהמשקים בתוכן שלגבי טומאת עצמן אומרים ממה נפשך אם כלים מהם הרי מצילות הן על המשקים שבתוכן משום תוך תוכן, ונמצא שאינם טמאים, ואם אינם כלים הרי אינם מקבלים טומאה בכלל. השרת בעליונה והתחתונה עודפת, משנתנו חוזרת כאן ללמד באלפסים ששלמות זו בתוך זו ואין שפתותיהן שוות, אבל שפת החיצונה גבוהה משפות האחרות, והשרץ נמצא בפנימית. היא הפנימית שהשרץ בצוחה והתחתונה והחיצונית תמאה, שהועיל והחיצונית עודפת, הרי זה כאילו מונח השרץ גם באוויר החיצונית, אבל האמצעיות תהורות, אף על פי שאין באוויר החיצונית, שאין כלים מטמאים מאוויר כלי חרס, בעליונה והתחתונה עודפת. כלומר, בעניין ששנינו קודם לכן, שאם השרת בעליונה והתחתונה עודפת, העליונה והתחתונה בלבד תמאות, אבל האמצעיות תהורות. כל שיש בה משקה תופח, כל אלפס אמצעית שיש בה משקה כדי ללכלך את היד הנוגעת בו, תמאה לפי שהמשקה נטמא מעביר האלפס החיצונה וחוזר ומתמא את האלפס שהמשקה בתוכה. שכן חכמים גזרו על משקים טמאים שיהיו מטמאים כלים, גזרה משום משקים של זב וזבה שהם אב הטומאה, כמו שכבר ביארנו במקומות אחדים. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.